זה מגיע, זה דודי פטימר, דודי פטימר, דודי פטימר. מכאן מגיע, זה דודי פטימר, דודי פטימר, דודי פטימר. היי, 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 היי. חוקר המוזיקה העברית, ארכיאולוג הפילמי הנהדר, דודי פטימר. שלום לך. היי קובי, מה שלומך? תשמע, מה אני אגיד לך, כמוקלט אני בסדר גמור, בתור מוקלט. אני לא יודע מה שלומי כרגע בזמן שאני מדבר איתך, אבל בזמן שאני מקליט איתך אני ממש מרגיש סבבה. זה מעולה, אתה יודע, ככה אתה יכול להיזכר שתשמע את ההקלטה. בדיוק, אני יש לי בראש ריח של דגים של שבת, אבל זה רק ארטילאי. כן, והזכרת דגים של שבת, וזה סוג של מתחבר לפינה שלנו yes. היום. שיר שהיה די פופולרי בסוף שנות ה-50, נכתב על דייג ערבי מיפו בימים שאחרי מבצע קדש, שאינו יכול לחזור לעיר מולדתו. מדובר בשיר פטימה, שהוא היה די מוכר בסוף שנות ה-50 בביצועה של להקת הילון. להקת הילון הייתה להקה ישראלית שפעלה במסגרת הפלמ"ח עוד לפני קום המדינה. היא עלתה במסגרת, אז היו הרבה הרכבים, החישטרון, הצ'יזבטרון, הרכבים, הצ'יזבטרון אולי הייתה הפופולרית הכי בולטת, אבל הרכבים גם היו הרכבים לטווח קצר. ולהקת הילון פעלה איזה שנתיים, עלתה שתי תוכניות והתפרקה, אבל מה, ב-53 היא הוקמה כרביעייה, ואז היא הקליטה מספר שירים, רומיה ויואל, וואלה יש לזוג עיניים, שזה שיר אהוב, לנו יש פלאפל, שזה היימנון, של השלישה הזאת, ופטימה, שעליו איתו פתחתי, שיר שכתב יחיאל מוהר, הלחין אריה לבנון, שזה די מעניין, כי אריה לבנון, בר עם רקע קלאסי, אתה יודע, והשיר הזה הוא סוג של שיר מסולסל. כן, הוא הלחין משהו ערבי כזה קצת. כן, אוריינטלי. אוריינטלי. אז קראו לזה אוריינטלי, כן. והשלישייה הזאת נציין שהיא כללה את מרדכי ירון, גד מן, ברוך נדב, שהוא היה סולן, וחיים פולני. וכאן אנחנו מגיעים לסיפור. אחרי שהשיר הזה הוקלט, החליף את חיים פולני, איתן לב, אקורדיוניסט. אני פגשתי אותו לפני איזה 4-5 חודשים, הוא בן 86, גר בתל אביב. בבית שלו בסלון אתה רואה פוסטרים של להקת הילון, שזה כאילו, אתה יודע, פוסטרים באנגלית, כי בשלב מסוים, בתחילת שנות ה-60, הם נסעו לארצות הברית. כמו כולם, התחילו לפרוץ פתאום בחוץ. נכון, התחילו לפרוץ. ואז אז הם היו אטרקציה, כי הם באו עם השירים האלה, שירים אוריינטליים, שקרם על זה, והקהל האמריקאי, בין אם זה היהודי, קהילות יהודיות, בין אם זה לא, התלהבו מהקטע הזה. הם עשו, הקליטו אפילו תקליט, The Ayalons, הם קראו לעצמם בארצות הברית, הקליטו תקליט שבו הם עושים קאברים גם לדיאנה של פול אנקה, וכל מיני כאלה שירים, זו הייתה להקה שהיא בעצם גם שירים וגם מערכונים, ולפני שנגיע לשיר שאני רוצה להשמיע, נציין משהו שאיתן לב אמר לי שהרביעה הזאת הופיעה בעיקר בפריפריות, הוא אומר שבעיר הגדולה בארץ לא ספרו אותם בכלל, כי היה את רביעת מועדון התיאטרון, שהם פעלו באותה תקופה בערך, איך הוא יפו בלילות וכל זה, אז הייתה תחרות בין הרביעיות האלה, רביעיית הילון מול רביעיית מועדון התיאטרון, והשיר פטימה, אני רוצה להשמיע גרסה באנגלית, הזה, שקראו לו פטימה טוויסט, קראו לגרסה הזאת. פטימה טוויסט. כן, הם הקליטו כל מיני שירים, יש להם גם גרסה טוויסט לאורי ציון, הם הקליטו שירים בסגנון הפופולרי של אז, אבל פטימה טוויסט זוכה לכאילו גרסה אנגלית עם מבטא כזה ישראלי, ואני חייב לספר קוריוז קטן, למה הרביעה הזאת עברה לארצות הברית, מן הסתם אנחנו חושבים שזה כדי לפרוץ וכל זה, אבל איתן סיפר לי שבעצם הוא עבד אז, היה בשיתוף פעולה עם משרד הביטחון, ורצו לשתול אותו בארצות הברית, אז הוא אמר, מה הדרך הכי טובה? בואו ניקח את הרביעה לשם, ועל הדרך ניצור קשרים. אז תאמין שיש פה קצת דברים מעבר לסתם להקת...
כן, זה... אז... אנחנו לא נגלה, לא נעשה איזה רעש גדול. לא, לא נגלה, לא נגלה כלום, לא נגלה כלום. אגב, גם פרנק סינטרה ודין מרטין הלכו לראות אותם, אז הם היו ברט פאק, עם סמי דיוויס, כל זה. נכון. נצא רק שהרביעה הזאת התפרקה בשנת 1980, והיא, אומנם לא מזכירים אותה הרבה, אבל היא תרמה תרומה ענפה, כי יש, אתה יודע, מי לא מכיר את לנו יש פלאפל, או את רומי אביול, זה שירים כאלה ש... הם א' ב' ב-DNA הישראלי שלנו. נכון, לגמרי. אז אנחנו נשמע עכשיו את פטימה טוויסט משנת 1962, כמעט 60 שנה. תודה רבה, דודי פטימר, שבת שלום. פטימר טוויסט, פטימה טוויסט. Ya Fatima, ya Fatima, what a ship that lost her bite. All alone you sail the waters with a tiny shiny light. A lame and weary sailor on a lame and weary ship. It's a danger to your cargo when your mast does rise and dip. Fatima, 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 nothing could help me. Sail on, sail on, ya Fatima, till your last smoke stained the blue. If you die, my ya Fatima, I will surely die with you. And the night is black, Fatima, and it's hard to find the way. And the sea is dark, Fatima, and your captain old and gray. Fatima, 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 nothing could help. השיר הזה ממש מגניב.